בבית המקדש בן אדם שקראו לו גביני. גביני היה כרוז. כל יום, ממש לפני עלות השחר, הוא היה מקריים, כמו שאומרים. עמדו כהנים לעבודתכם, ולוויים לדוכנכם, וישראל למעמודכם. הוא היה כל יום מודיע לכולם, לעמוד במקום. הכהנים במקום, הלוויים במקומכם, הישראל, ישראלים שהיו אנשי מעמד, כל אחד היה לו תפקיד בבית המקדש. והוא היה הקריין, הכרוז.